רוצה אותי, תשאיר לך בלעדיי, אני עוד מחכה. נדה, תוזבים אותי בצד, כמו איזה קלמנטינה. מה אני קלמנטינה? מה אני? מה אני קלמנטינה, ששארת אותי שמה לבד? אה? שאלתי אם אני קלמנטינה, שארת אותי לבד שם. כלום, סיק. הסתכלתי שם על זה יש אנשים שעודים לסלע ענק, זה נראה לי חלק מהשחור זה לא אוקיי? כן, אוקיי לא, עצרתי, מה אני אך שמורך?